שלום שלום קרן, היי שרון. היי אורי. מה שלומך? בסדר גמור. חג שמח, נכון? טוב בשבט שמח, בטח. אני עוד זוכר את הימים האלה שהיינו באים הביתה, עם הציץ הקטן, היינו בית ענק, עם מלא צמחייה מסביב, ואני כאילו גאה עם הציץ קטן וחולצה לבנה מלוכלכת מבוץ. לא, אני זוכרת שהלכנו לטעת, היינו הולכים לטעת עצים. כן, ככה חזרנו מהלטעת, עם הציץ והחולצה המלוכלכת. אבל אם אתה נוטע, הציץ נשאר באדמה. אה, כן? כן. לא, נתנו לנו הביתה. אה, אז אנחנו נטענו בשטח, כל היערות האלה בירושלים מסביב, שעכשיו קורטים, אז אני עזרתי לנטוע אותם. כל הכבוד לך. עכשיו תגידי, מה יהיה עם מזג האוויר? גשם בחוץ כאן בירושלים. כן, איזה כיף. תקשיב, כל הימים האחרונים היה לי לא נעים, כי כל הזמן דיברתי על עלייה בטמפרטורות, ובעצם אנחנו בסוף ינואר, אז הנה, סוף סוף זה הגיע. מחר זה יהיה השיא של הדבר הזה, אבל זה די קצר, כי כבר אחרי הצהריים מחר זה יחלש. שבת מדי פעם, כמו היום. התרגלנו לעניין, לסדר הזה של יום יומיים גשם, ואחר כך 5-6 ימים של האמת שתמיד זה ככה, אבל עכשיו יש תחושה שכאילו הפערים יותר גדולים בין גשם לגשם, אבל צריך לבדוק את זה. טוב, אנחנו לא נדבר גם על הקורונה, גם העלייה במספרים. המספרים לא יורדים, לא יורדים למרות החיסונים, שזה מדהים. אז נתחיל, נכון? הנה מתחילים. הנה, אז כבר מתחילים עם כל החברים שנמצאים איתנו. בואו נציג את כולם, הפאנל שלנו לערב הזה. רועי, שרון, ערב טוב לך. מאיה רחלין, יערה שפירה, תל אביב גם נמצא מואב ורדי, אבל יערה, נתחיל קודם כל איתך. תרצו? כך אנחנו רוצים, כן. שימו את התגרלה כזאת, זה מה שיצא. טוב, אנחנו נמצאים ב... ימשיך הסגר, לא ימשיך הסגר, מנסים להאריך אותו בעוד יום, כדי שבכל זאת להכניס את עניין הכנסות. אולי נסביר רגע את הברוך הזה, זה בעיקר סיפור פוליטי כרגע. כחול לבן מסרבים הרי לאפשר את הארכת הסגר, כל עוד לא מאושר חוק הכנסות ככתבו וכלשונו. אחרי כמה ימים של דיונים על זה, בסופו של דבר הליכוד והחרדים התקפלו בסוגיה הזאת של חוק הכנסות. הוא עבר בוועדת חוקה, כמו שהוא, בלי שום פשרות, אלא... כרגע יריב לוין לא מוכן לכנס את המליאה היום אם אין הסכמה של כל סיעות הבית. הרשימה המשותפת מתנגדת, ולכן המליאה תתכנס, כך אומרים מלשכתו של יריב לוין, רק ביום שני, היום שבו בדרך כלל מתכנסות מליאות, גם זה הוא הודיע מראש, כי זו תקופת פגרה וכן הלאה. אלא שהסגר נגמר ביום ראשון. אם ייגמר ביום ראשון, יצטרך להסתיים הסגר, תתכנס המליאה בשני, ואז תתכנס הממשלה, כי רק אז כחול לבן תסכים לאשר את הארכת הסגר. זה יהיה מצב מאוד מוזר. יהיה פה איזה יום של כאילו שבירת הסגר, רק בגלל הסיפור הפוליטי המשונה הזה. כן מנסים, ראינו עכשיו מכתב מאת גנץ ליריב לוין שדורש ממנו בכל זאת לכנס את המליאה היום. היה עוד איזה ניסיון של יריב לוין לגשש עם הסיעות, התשובה של הרשימה המשותפת שוב הייתה לא. וכאן אנחנו תקועים, נכון לרגע זה. הרשימה המשותפת זה עניין שגם הם טוענים אותה טענה פחות או יותר כמו החרדים. הרשימה המשותפת והחרדים הם באותה חזית, אנחנו בדרך כלל מדברים פה על ההתנגדות החרדית, אבל הרשימה המשותפת היא בדיוק באותו קו איתם. אגב, האכיפה במגזר הערבי יותר מאשר במגזר החרדי. נכון. צריך לומר את זה, יש שם יותר דוחות. גם הנתונים שם הרבה יותר טובים. גם הנתונים שם יותר טובים והאכיפה יותר גבוהה. אז כן, בוודאי, הם עומדים ממש באותו קו עם המפלגות החרדיות. אבל הפלונטר של כל הסיפור של החוק עבר, ועכשיו זה הסיפור רק שהמליאה תתכנס. בחוק הספציפי, בחוק הכנסות החרדים התקפלו, צריך להגיד את זה. זה נכון עכשיו, כי את לא יודעת מה יהיה עד יום שני. לא, אני כן יודעת, החוק כבר עבר לקריאה שנייה שלישית. זהו, נגמר הדיונים במליאה. רק צריך לכנס את הכנסת. הוא עבר כמו שהוא, רק צריך לכנס את המליאה בשביל לאשר את זה, להעביר, ויש מספיק אצבעות, אבל אי אפשר לאשר. כאן אנחנו תקועים, תראי, בסוף צריך להגיד את זה אולי גם מהזווית החרדית. החרדים הלכו כאן כברת דרך מבחינתם משמעותית. באישור האחרון של החוק בוועדת החוקה, היושב ראש יעקב אשר מיהדות התורה לא ניהל את הישיבה, כי כאילו לא יכול היה להביא את עצמו. כל המפלגות החרדיות החרימו את ישיבות הוועדה האלה, אבל נתנו לזה לעבור. תגידי, היושב ראש לוין עושה את זה ברוח הליכוד? למה? בעצם למה? מה היגיון מאחורי המעשה הזה של היושב ראש? הוא קיים מוקדם יותר תדרוך לכתבים, והוא אמר שם, אף פעם לא היה אחרת, מאז ומעולם מתקופות פגרה, אי אפשר לקיים, בוודאי לא ביום חמישי, אנחנו לא מצפים מחברי הכנסת להיות זמינים ביום חמישי, יש סיעה שמתנגדת, זה בלתי קביל מבחינה פרלמנטרית שאני אאפשר דבר כזה. הוא קרא שם, ביקש שגנץ ושגינסבורג יתנצלו בפניו על ההודעה שקרית
השארית שלהם, כך הוא מתנסח כלפי האמירות האלה של כחול לבן, הוא אומר פשוט מבחינה פרלמנטרית, it's not done. כן, בהמשך יהיה איתנו אלון שוסטר, שר החקלאות, כחול לבן כמובן, נשאל אותו כמה שאלות בעניין הזה. אבל קודם מואב ארדי נמצא באולפן בתל אביב. היי מואב, מה שלומך? אהלן, מה קורה? בסדר, ספר קצת על... אנחנו קצת אופטימיים היום, נכון? אתה מסתכל על המספרים ואתה אומר, בעניין של החולים קשים, יש מידה מסוימת של שיפור. כן, אני לא מסתכל למצלמה, כי אני רוצה אפילו לתת לך את המספר המדויק. והמספר המדויק הוא שאתמול היו 141 חולים קשים חדשים, שכמובן כל חולה קשה זה עצוב מאוד, אפילו אחד. אבל למה המספר הזה חשוב? מכיוון שמערכת הבריאות, הקבינט, הנה אנחנו רואים את המספרים, דווקא הולכים מימין לשמאל. ואנחנו רואים שביומיים האחרונים יש ירידה. כלומר, כבר יומיים ברציפות, גם ביום שני, ביום שלישי, סליחה, היה פחות מביום שני, וגם אתמול היה פחות מביום שלישי. ואנחנו רואים את זה יורד מ-190 ל-170 ל-141. למה זה חשוב? אבל יש הרבה ups and downs שם. תסתכל על הטבלה, ואתה תראה שבתחילת הדרך יש מצב דומה. נמוך, עולה לגבוה, הנה, 164, 152, 149. עדיין אתה הכי נמוך בשבוע האחרון. נכון, נכון. אבל עדיין יש באמצע 190 אחד פתאום. למרות שהיינו מצפים שהמספרים יהיו הרבה יותר נמוכים. כן, מואב, סליחה שהפרעתי לך, כן. והסיפור הוא בעצם, מורי ושרון, שהמדד שמערכת הבריאות והקבינט מחכים אליו כדי להחליט שיש אפשרות לפתוח את הסגר, זה מגמה של ירידה בחולים הקשים. עכשיו, כמובן שאתה צודק. זאת אומרת, אם זה ייגמר ביומיים האלה, אז הם לא נגיע למדד שמבחינתם הוא מספק בכדי להפסיק את הסגר או לשחרר את הסגר. אבל אין ספק שזה מעודד, זאת אומרת, זה מעודד על פני זה שבמשך השבוע האחרון עד אתמול, עד שלשום, לא ראינו בכלל ירידה. אז נכון, אנחנו צריכים לראות את הירידה הזאת נמשכת, וככל הנראה היא צריכה להימשך משהו כמו שבוע נגיד, או, כלומר עד אמצע שבוע הבא, קצת פחות משבוע, בכדי שזה יסמן מגמה. בכדי שיבינו שיש פה כבר יותר מאשר מופע נקודתי, אירוע סטטיסטי נקודתי, יש פה באמת מגמה של ירידה בחולים הקשים החדשים, ואז מבחינת מערכת הבריאות, זה יהיה הסימן, סליחה, שאפשר יהיה באמת לצאת מהסגר. אגב, העניין הזה הוא חלקו מכיוון, זאת אומרת, המדד הזה של חולים קשים, הוא נבחר קודם כל בגלל שהמדדים האחרים הם לא מדדים אבסולוטיים. אם אתה בוחן מספר מאומתים, אתה יודע, זה תלוי כמה בדקת. גם אם אתה בודק אחוז בדיקות חיוביות, זה תלוי כמה בדקת. זאת אומרת, איפה בדקת ואת מי בדקת. אבל החולים הקשים זה מדד אבסולוטי. אבל יותר מכך, הסיפור הוא כמובן, כמו שאנחנו רואים בחדשות בימים השלושה האחרונים או בשבוע האחרון, זה העומס על מערכת הבריאות. והחשש הוא שאם מספר החולים הקשים לא יורד, ואתה פותח את הסגר, הדעת נותנת שמספר החולים יעלה, ואז מערכת הבריאות שנמצאת עכשיו במצוקה גדולה, עלולה כבר להגיע למצבי קיצון שמסכנים אפילו בקריסתה. כן. פייזר יוצאת בהודעה שהיא אמרה אותה גם בעבר, אבל היא מדגישה את הסיפור הזה שוב פעם לאחר בדיקות נוספות, שהחיסון שלהם יעיל נגד הווריאנט הבריטי, וזה הודעה משמחת. גם הדרום אפריקאי, כן. נכון, בעצם הסיפור זה אנחנו כל הזמן מדברים על, על בעצם הרי שני וקטורים, נכון? אנחנו עלייה בתחלואה, ההדבקה, המוטציות שגורמות להדבקה הרבה יותר גבוהה מבעבר. זאת אגב כנראה הסיבה שהסגר הזה עד עכשיו לא הראה תוצאות בהורדת התחלואה המשמעותית. יכול להיות שדברים נוספים, אבל בין היתר גם העובדה שהמוטציות האלה מדבקות הרבה יותר, כן? והדבר השני זה, הוקטור השני זה החיסונים. ואז עולה השאלה, אם אנחנו יודעים שהמוטציה הבריטית כבר פה ברמה מאוד גבוהה, כנראה שיותר מ-50% מהנדבקים החדשים הם נדבקו במוטציה הבריטית, והמוטציה הדרום אפריקאית כבר נמצאה ב-30 מקרים שאנחנו יודעים עליהם, כלומר, הם כנראה נמצאת בהרבה יותר מ-30 מקרים שאנחנו עוד לא יודעים עליהם, אז השאלה המכרעת היא, האם החיסון שכולנו מקבלים עכשיו יהיה יעיל כנגדם? נגד המוטציה הבריטית די ידענו שהחיסון יעיל, וזה כבר די אפילו נקבע מחקרית. לא ידענו את זה לגבי המוטציה הדרום אפריקאית, ואני רק אגיד בקצרה שהמוטציה הדרום אפריקאית, מה זה המוטציות האלה? גם הנגיף כל הזמן עובר מוטציות. השאלה מתי הוא עובר, השינוי בריצוף הגנטי שלו הוא כזה שכבר משנה את התכונות שלו, את המבנה שלו, כך שהנוגדנים שמייצר החיסון כבר לא יזהו אותו. הם צריכים לזהות מבנה מסוים. ואם הוא משתנה, אם המוטציה משנה אותו בצורה
מהותית ולא רק כמותית, כבר קשה לנוגדנים לזהות אותו. Mm-hmm. וזה היה החשש פה. אז פייזר אומרת את הדבר הבא, פחות או יותר, וזה גם מה שאומרים רוב המומחים בעולם, רוב הווירולוגים וגם מודרנה במובן מסוים. Okay. הם אומרים שהמוטציה הזאת מורידה את יעילות הנוגדנים או את רמת הנוגדנים באחוז מסוים, mm-hmm. פי 6 בחלק מהמחקרים, בחלק אפילו פי 20, אבל אין בכדי הירידה הזאת, בכדי להגיע למצב מספק של פגיעה ביעילות של החיסון, לספק כן. הגנה גם בפני המוטציה. זאת אומרת, יעיל אבל פחות. כן. או בוא נגיד את זה, אם אני רוצה לעשות את זה מאוד מאוד פשטני וציורי, אם נגיד כן. אנחנו יודעים מהניסויים שהחיסונים יעילים ב-95%, נכון? זה מה שתמיד אמרנו. כן. אז יכול להיות שכאן הם יהיו יעילים ב-85%. אני סתם אומר מספר. כן, לא, וגם עכשיו עובדים כנראה על עוד חיסון נוסף שיתנו בתוספת לזה כדי לחזק את זה. טוב. שרון, מה עם חלקך בעסקה? חלקי בעסקה ממומש, אתה יכול לפתוח את מקם הגשם ולראות שהגשם יורד גם עכשיו, ימשיך לרדת גם מחר. כן, ושבוע הבא יש לנו חפשים, שרון? אני מדברת איתך עכשיו על שבוע הבא. שבוע הבא יש לנו חפשים, נכון? ומחר אני מקיימת את העסקה. דבר. טוב, טוב. תודה, מואב. דילים, אה? רצים פה דילים. כן, וכל שבוע הוא סוחט אותי מחדש. כל שבוע ביום חמישי הוא סוחט מתוך. טוב, דבר על מזג האוויר. חלק כבר 4 שנים ברצף. נכון, נכון. די, נו. בחרמון. בירושלים. בחרמון. בנואבה. טוב, מאיה, בואי תצילי אותי. בואי תצילי אותי. חיסונים באירופה. מה זה חיסונים? כל אירופה רודפת אחרי החיסון. כן, המשבר מאוד גדול. יותר ויותר מקומות מדווחים שהם נמצאים במשבר גדול. עכשיו, צרפת מדווחת שחסרים חיסונים. גרמניה, המצב שם מאוד קשה. כן, תראי, עכשיו גם בפריז, גם במדריד, הודיעו שהם ממש מפסיקים לרשום אנשים למנה ראשונה של החיסון, בגלל שבאמת, אם אירופה הייתה בקצב איטי עכשיו, זה כמו שאומרים, להתחיל מהר ולהגביר את הקצב, אז האירופאים עושים את זה הפוך. הם התחילו לאט מאוד, ועכשיו יש עוד ירידה. למה הירידה הזאת? גם בגלל הארגון של מדינות אירופה, הם פשוט לא הגיעו מספיק מאורגנים למבצע החיסונים המאוד מאוד מאתגר הזה, אבל גם קורה דבר נוסף, וזה ירידה במינונים של אספקת החיסונים. גם חברת פייזר הודיעה עכשיו על דחייה באספקת חיסונים, בגלל בעיות במפעל, בגלל שיפוצים, כל מיני סיבוכים לוגיסטיים, וגם אסטרזניקה נמצאת עכשיו ממש בסכסוך מול האיחוד האירופי, בגלל שהם הודיעו להם, היה לנו גליץ' טכני, ובמקום 80 מיליון מנות חיסון שהתחייבנו להעביר לכם, אנחנו מעבירים לכם רק 30 מיליון. זה צמצום משמעותי, האיחוד האירופי לא היה מוכן לקבל את התשובה הזאת. הם שמו כסף על העניין הזה, בגלל זה הם שמו הרבה מאוד, החיסון של אסטרזניקה בכלל לא עבר אישור באיחוד האירופי, וכבר הם רוצים את המנות כדי שהם יוכלו לחסן כמה שיותר מהר. אבל זה לא עוזר, בינתיים מדינות אירופה באמת מתקשות מאוד, והאיחוד האירופי קובע פגישות עם אסטרזניקה ומבקש תשובות. כי מה הוא רואה? הוא רואה שבינתיים בבריטניה מקבלים את כל מנות החיסון שהם שילמו עבורם, ובאיחוד האירופי חושבים שהיה כאן הסכם בין אסטרזניקה לבריטניה, שקודם מחסנים בפנים, ואז שולחים את החיסונים החוצה. אז מה אומרים בבריסל? אתם יודעים מה? אז את החיסונים של פייזר שמיוצרים בבלגיה, אנחנו רוצים לקבל אישור לכל מקום שמפיצים אותם. אנחנו רוצים לדעת בדיוק לאן הם יוצאים ומתי מוצאים אותם מהיבשת. זה חתיכת מלחמה, הסיפור הזה. זה מלמד באיזה מקום טוב אנחנו נמצאים. נכון, וגם צריך לזכור שזה פה באמצע, אנחנו נכנסנו פה באמצע המשבר גירושים, רגע לפני שבריטניה מתנתקת סופית מהאיחוד האירופי, אחרי שהם חתמו על הסכם הברקזיט. יש פה המון המון מטענים, אבל זה באמת צעד שמכוון ישר לבריטניה, ויש קולות מאוד מאוד כועסים בממלכה המאוחדת על הצעד הזה. בואו נשמע אחד שכן מנסה להרגיע קצת את הרוחות, ראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון. And on your point, your question about the EU, and our friends and partners there, all I can say is that we're very confident in our supplies, we're very confident in our contracts, and we're going ahead on that basis. כן, זה הולך להיות סיפור גדול בימים הקרובים. שמע, בוריס ג'ונסון עוד נשמע נחמד. אנחנו שומעים גם אנשים, גורמים אנונימיים בממשל, בוא נקרא לזה ככה, שהם מאוד כועסים על הצעד הזה, אומרים שהאיחוד האירופי מנסים לעשות לנו דווקא. כל מיני עיתונאים שאומרים, אתם יודעים מה? אני התנגדתי לעזיבה של האיחוד האירופי, אני התנגדתי לברקזיט. עכשיו אני שמח שזה קרה, כי אנחנו ניצלנו מהתאונת רכבת האיומה הזאת שקוראים לה מבצע החיסונים של האיחוד. יש אגב באירופה שרצות אחרי החיסון הסיני ודברים מהסוג הזה, אפילו החיסון הרוסי. יש כאלה מדינות. בסופו של דבר יש מדינות שראו את הדבר הזה מתקדם נורא לאט. גם גרמניה קנתה חיסונים בנפרד, הונגריה הולכת לחיסון הרוסי, מתחילים לעבוד לבד כי מבינים שהמודל הזה של רכישת החיסונים יחד כקבוצה, להתחיל ביחד, לחלק שווה בשווה, לא עובד בימי מגפה. מאיה, תודה רבה, ממשיכים לעקוב. תודה. ממשיכים לעקוב. לפני 14 דקות, מה קרה? מעברים נסגרו, היבשתיים.
עכשיו, העברים היבשתיים מבחינתי סגורים כבר שנה. מאז שאתה לא יכול להגיע לסיני. נכון. מה שנסגר זה, עכשיו זה טוטלי. אם עד עכשיו ישראלים היו יכולים להיכנס לישראל, גם בטאבה, גם המעברים של ירדן, עקבה ובצפון, נהריים, הכל סגור עכשיו. לא חשבתי על האפשרות שאולי מישהו יבוא בספינה, מהים, אבל המעברים היבשתיים סגורים, אין יוצא ואין נכנס. מה קורה לגבי ה-F-35? במעבר חד עשית את זה. במעבר חד, כן. מינוי ב-F-35. לא, אולי נקשר את זה לראש הממשלה, שהיה שם, דיבר גם על המעברים, דיבר גם על ה-F-35, והעניין הזה ממשיך לתפוס כותרות. יש עניין, כן. אתמול הממשל האמריקני מודיע שהוא כרגע מקפיא את העסקה המפורסמת של מכירת מטוסי האדיר לאיחוד האמירויות. שנחתמה מאחורי הגב של מערכת הביטחון, ראש הממשלה אישר לנשיא טראמפ, לממשל ארצות הברית, למכור את המטוסים האלה, המאוד אסטרטגיים האלה, לאמירויות, ועכשיו הממשל האמריקני מודיע שהוא מקפיא את זה, אבל, ויש פה אבל גדול, כי היה, רגע, האם העסקה הזאת מוקפאת, האם השלום שלנו עם איחוד האמירויות חלילה יוקפא? התשובה היא לא. בואי נראה דברים שאומר בשעה האחרונה ראש הממשלה נתניהו, בדיוק בהקשר הזה. אני חושב שאנחנו על חזור. אני חושב שכולם הבינו עכשיו, אחרי שמוחמד בן זייד ומלך ירדן, מלך בחריין עשו את הצעד ההיסטורי הזה, וגם מלך מרוקו עשה, וגם מנהיגי סודן, זה כבר מקום אחר. וכולם מבינים שיש פה יתרונות עצומים. זה שלום תמורת שלום, זה שלום תמורת שגשוג, זה שלום תמורת קדמה, זה שלום תמורת טכנולוגיה, זה שלום תמורת עתיד. אני לא רואה את זה. אני חושב שזה ילך קדימה. השלום הזה הוא תמורת עסקת מטוסים מפוארת, עדיין, באמת, כמו שראש הממשלה אומר, לא רואה, אין חשש סביר שעכשיו האמירויות יגיעו, אוקיי, אין הסכם שלום עם מדינת ישראל, הם מרוויחים מזה, בטח לא פחות ממה שאנחנו מרוויחים מזה, וגם, זה לא אומר שהם לא יקבלו את המטוסים האלה. זה רק הקפאה. זה הקפאה, חילופי שלטון, הממשל הדמוקרטי, המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, בטח היא לא תרצה לתקוע פה מקלות בגלגלים של תהליך נורמליזציה במזרח התיכון. זה גם להם זה חשוב, והם רוצים לבחון מחדש, לראות שההגה נמצא בידיים שלהם. העסקה הזאת, ככל הנראה, כן תצא לפועל, אפשר להרגיע גם את האמירתים, הם יקבלו את ה-F-35. הם גם אומרים את זה, הם בעצמם אומרים, אנחנו מעריכים שהעסקה בסופו של דבר תצא לפועל, ולא מאיימים אפילו לא במעט על הסכם השלום. כן, בוא נדבר מילה או שתיים על הדברים שאמר הרמטכ"ל בנושא איראן, התגובה של שר הביטחון. אז לא, קודם כל הרמטכ"ל כוכבי, נאום שהפתיע הרבה מאוד אנשים, גם במערכת הביטחון. נאום שהוא בעצם מותח ביקורת או מסמן קווים אדומים מול הממשל האמריקני, הנשיא ביידן עוד לא שבוע בתפקיד, וכבר הוא שומע את הרמטכ"ל הישראלי אומר, אני הנחיתי את צה"ל להכין תוכניות אופרטיביות נוספות, מעבר לתוכניות שכבר קיימות מן הסתם למהלך צבאי נגד פצצת הגרעין באיראן. ועכשיו, אתמול היה נאום של שר הביטחון גנץ, יש על זה פרשנות. בלשכתו של גנץ אומרים, לא הייתה כאן שום אמירה לעבר הרמטכ"ל. זו הייתה אמירה ששאלו אותו, האם נכון שראש הממשלה ימתח קווים אדומים מול הנשיא ביידן, שאנחנו מבינים... הרמטכ"ל ימתח קווים אדומים. האם נכון לפתוח עכשיו קווים אדומים מול הנשיא ביידן? אוקיי, באופן עקרוני. כי הוא כן הולך כאן לאיזה מהלך כלשהו מול איראן. אז ענה לו שר הביטחון, אם אנחנו מותחים קווים אדומים, אנחנו נעשה את זה בחדרים סגורים, בלי קשר למה שהרמטכ"ל אמר אתמול בערב. כלומר, שלשום בערב. עדיין יש מידה מסוימת. עדיין היו כאן הרבה הרמות גבות, ועדיין זה מהלך, אוקיי, עובדתית, ברוב הדברים הוא צודק. הסכם הגרעין רע לישראל, ואם ביידן יחזור להסכם הגרעין של 2015, אפילו עם כמה שיפוצים, זה יהיה רע לישראל. השאלה אם נכון שמי שיגיד את זה, היא הרמטכ"ל, ובשלב הזה. כשראש הממשלה אומר את זה, זה ראש מדינה מול ראש מדינה. הרמטכ"ל פחות מקובל, אבל יכול להיות שהיה כאן מהלך מתואם גם מול לשכת ראש הממשלה. תודה רבה. תודה רבה. הפסקה קצרה. הפסקה, ונחזור לענייני קורונה. שימו לב לסגנון האדריכלות המעודן והקלאסי של המבנה. מה שלא תמיד אפשר לומר על אנשים שמאכלסים אותו. בכל שבוע, אסף ליברמן עוזר לכם להתמצא בנוף הפוליטי של ישראל בתוכנית בחירות חדשה.
הכל פוליטי עם אסף לידרמן. תוכנית חדשה, מוצאי שבת בשבע. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. الامر واضح في مواجهه الصهيونيه المعركه معركه مصير ادم מאוד קר מאוד מחושב יש חכמות עקשן אף אחד לא יכול להרער על מעמדו של אסד כמו שאסד היה לומר לקדם אנשים לשמיים שהם רוצים אותם גורם he didn't trust anybody but he did say to me if Rabin says something I trust it לא היה אבל בסוריה על מותו. זה קצת המלך מת, יחי המלך החדש. אויבים, חפז אל אסד, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. המפתחות של התיק הזה, המפתחות לתעלומה, נמצאות אצל המדובב. אבל הסיכוי לאתר אותו הוא אפסי. ביד תיק סיפור שהוא חומר נפץ ספק סביר החלק הראשון במסגרת כאן תחקיר רביעי אחרי חדשות הערב תעשו אחת ועוד אחת כאן 11 התוכנית בחסות מכונת קפה וואן טאץ' קפוצ'ינו מלחיצת כפתור אספרסו קלאב פשוט לשתות קפה אתם לא טיפוסים של דיור מוגן? בית בכפר בציגה we live מסלול לרוח לימי הקורונה. עכשיו נאמר שלום וערב טוב לדוקטור ספי מנדלוביץ', סמנכ"ל שערי צדק כאן בירושלים. שלום שלום דוקטור מנדלוביץ'. אז דיווח כאן בתחילת התוכנית מואב ורדי על מספרים מעודדים במה שנקרא בעקומה של החולים הקשים החדשים. אתם מרגישים את זה אצלכם? לצערי הרב, כלל לא. תסביר. התפוסות אצלנו הן מלאות לגמרי. המדיניות שאנחנו נוקטים בה בתיאום עם משרד הבריאות נמשכת, זאת אומרת, הסתה של מטופלים לאזור המרכז עד כמה שניתן. אנחנו למעשה מקבלים רק את המטופלים הקשים שלא יכולים לסרול את הנסיעה לאזור המרכז. אז ספר לנו... ולכן אנחנו לא מרגישים למעשה את הירידה. שתף אותנו באמת קצת ביותר פרטים. עד כמה... המצב קשה בבית החולים אצלכם? המצב קשה. זאת אומרת, אני תמיד מתאר את זה בהקשר של הגלים הראשון והשני. התמהיל של החולים הולך ונעשה יותר ויותר קשה, גם מסיבות שיש להן רקע חיובי. הקהילה יודעת לטפל במטופלים בצורה הרבה יותר טובה ממה שהיא עשתה בתקופות הקודמות. זה טבעי, זה תהליך שלוקח זמן, ולכן בעצם בתי החולים עושים את מה שהם אמורים לעשות, לטפל בחולים שלא יכולים לקבל טיפול בקהילה, בחולים קשים, קשים מאוד, וחולים קריטיים. ולכן למעשה אנחנו מזהים מגמה שנמשכת ועולה, מגמת אסקלציה, ברמת המורכבות של החולים. אז נכון לעכשיו, בעוד שלפני 8 חודשים היינו מסתובבים במחלקות, פחות יותר עם אותם מספרים, אנחנו גם בגל הראשון, גם היום אנחנו לצערי הרב, זה שיא שלא שיש להתגאות בו, אנחנו סייני כמות המטופלים, היה מטופלים יותר קלים במחלקות, היום כשאתה נכנס למחלקות שלנו, כל המטופלים הם מטופלים מאוד קשים. זו התמודדות יומיומית, שעה-שעה. יש לכם שתי מחלקות קורונה, יש שם כוונה, כמה שאני יודע, להוסיף עוד אחת, ומחלקת קורונה ליולדות. אתה אומר שהמספרים של היום הם מספרי C במספר החולים המאושפזים בעניין הקורונה? בעצם מספר, זה קצת מתאה, כי מספר ה-C, אם תסתכלו על העקומות ספציפית של שערי צדק, אנחנו נזהה כמעט אחידות בתקופה האחרונה. לא מהסיבה שיש יותר או פחות מטופלים, מכיוון שאנחנו הגענו לסף הספיקה שלנו מבחינת כמות מטופלים. אז לפעמים אפשר להכניס עוד מטופל אחד למסדרון, פחות מטופל למסדרון, אבל מהתפוסות אצלנו לא ניתן ללמוד לא על המגמות בירושלים ולא על המגמות הלאומיות. אנחנו, לצערי הרב, הקצה של הפירמידה בהקשר הזה. אני רוצה לשאול אותך קצת לגבי ילדים שחולי קורונה, שזה עכשיו חלק מהדיון המאוד סוער, עכשיו גם לא מזמן לפני כמה שעות יצא הודעה מטעם חוקרי בית ספר לבריאות הציבור באוניברסיטה העברית, והם אומרים, דבר ראשון צריך להחזיר את הילדים. אתם רואים גם ילדים חולים, המספר של הצעירים עולה בתקופה הזאת?
אז זאת שאלה מאוד מעניינת, ואני אחלק את התשובה שלי. אני חושב שהדיון צריך להיות האם רואים ילדים חולים, או האם רואים ילדים חולים מאוד. וזאת השאלה הגדולה. ילדים, אנחנו בהחלט רואים ילדים חולים. אני במקרה, נפלתם על אני רופא רפואה דחופה ילדים, אז אני גם עובד, לא, עובד בחדר המיון. אנחנו רואים הרבה ילדים חולים, אבל זה ילדים שהגיעו עם שבר ביד, הגיעו חס וחלילה עם דימום בראש, ילדים שהגיעו עם חום מסיבות אחרות, ובדרך כלל הקורונה היא לא הסיבה להגעה שלהם לבית החולים. זה כמו שיש הרבה מאוד אנשים באוכלוסייה שמגיעים מספרים של אלפים שבאופן סטטיסטי חולים בדברים אחרים. ולכן השאלה הגדולה מבחינת המחלות של הילדים, א' היא הנשאות והיכולת להפיץ את המגפה, זו שאלה אחת. והשאלה השנייה לגבי מחלות קשות. לשמחתנו הרבה, אנחנו לא רואים הערות גדולה של מחלות קשות בעקבות קורונה. אני יכול להגיד, אצלנו בשערי צדק, אפשר לספור את הילדים האלה ממש על יד אחת. יתרה מכך, בעצם לא ראינו ילד אחד שהיה חולה במצב קשה במחלה נוכחית של קורונה. יש סיבוכים לקורונה שרואים אחת לכמה אלפי ילדים, ובמקרים האלה אנחנו נתקלים, אבל לא בהמונים. בואו נדבר מילה או שתיים על מה שנעשה במחלקת קורונה יולדות. גם שם אנחנו יודעים שיש עלייה במספרים. האם אתה רואה איזשהו שינוי במגמה בגל השלישי? בכל מה שקשור ליולדות. אני חושב שזה קצת תלוי בעיני המתבונן. מה הכוונה? קודם כל, בגל הראשון והשני גם כמות הבדיקות הייתה פחותה. ייתכן מאוד שכמות חולות הקורונה, כי הן היו הריוניות, אז הן נשים, היה זהה. אנחנו רק לא ידענו את זה. היום, אחרי כמעט שנה במגפה, אנחנו משלימים עם עובדות ומשלימים שיש אוכלוסיות מאוד גדולות שחולות בקורונה, אבל הן צריכות גם להמשיך חיים נורמליים. בחיים נורמליים גם יולדים. אז בעצם העובדה שיש לנו מחלקת יולדות לקורונה היא השלמה עם המציאות. המציאות קשה, אבל זאת המציאות שנשים במקביל לנשאיות של קורונה צריכות ללדת. אז אני לא יכול להשוות ולהגיד מה היה בגל הראשון, כי בגל הראשון לא בדקנו את כמות הנשים שחולות קורונה. לכן בכלל המספרים במגפה הזאת הם מאוד מתעתעים, כידוע, כי הם נוגעים גם לכמות הבדיקות. ולכן אנחנו בהחלט רואים יש הרבה מאוד נשים, בו זמנית לדוגמה, אם מדברים במספרים, זה מאוד שכח, יש אצלנו במקביל משהו כמו 10 נשים שנמצאות לאחר, קצת לפני לידה וכיוצא בזה, זה לא מספרים מועטים בכלל. מה לגבי חיסון לנשים בהיריון? כי אמרו עד אתמול להמשיך לחסן נשים בהיריון אחרי השליש השני, כי הן מהוות מעין קבוצת סיכון. מצד שני, אתמול פייזר אמרו, ארגון הבריאות העולמי אמר, לא כדאי לקחת את החיסונים של מודרנה לנשים בהיריון, והיום אומרים, אולי יוסיפו למשוואה הזאת גם את פייזר. איפה עומדים בעניין הזה? אז אני אתחיל מהידיעות שיש עד עכשיו, ואני אמשיך איך אנחנו מתמודדים איתם. לגבי הידיעות שיש עד עכשיו, ככלל ההמלצה להתחיל את החיסון מהסמסטר השני ולא השלישי, היא לא בגלל ידיעות מדויקות על פגיעות בסמסטר הראשון, אלא ככלל, באופן כללי, תרופות, אנחנו הרבה יותר זהירים איתם בשליש הראשון, בגלל שבעצם העובר הוא בשלבים הכי עדינים שלו מבחינה גנטית, ולכן יש משנה זהירות בשליש הראשון. וזה בעצם הייתה הדרך של המערכת הרפואית להתמודד ולמזהר את הסיכון בהקשר הזה. לגבי העדכונים האחרונים שאני בעיקר שמעתי אותם בתקשורת ופחות בספרות מדעית, אנחנו מחכים לעמדות של האיגודים המקצועיים בישראל, של משרד הבריאות, ופועלים בהתאם לכך. אנחנו לא יכולים בגלל כל כתבה בתקשורת או איזושהי נייר עמדה של חברת תרופות לפעול. אני חושב שזה לא מקצועי. אני מניח שתתפרסם עמדה, יכול שכבר התפרסמה ואני אפילו לא ער אליה, בשעות הקרובות או ביממה הקרובה. אני אישית מקבל עשרות פניות בשאלות האלה, להתחסן, לא להתחסן. הציבור מוטרד מהדבר הזה, רוצה לדעת מה לעשות. דוקטור מנדלוביץ', אנחנו מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה. ותודה על מה שאתם עושים שם בבית החולים. תודה רבה. כן, בעניין של חיסון יולדות, התקבלה החלטה מושכלת. זאת אומרת, אין נתונים שלפיה, או הוראות שלפיהן קיבלו את ההחלטה. התקבלה החלטה מושכלת לחסן יולדות, נכון לאתמול, אני לא יודע אם זה ישתנה היום, מהשליש השני של ההיריון, לא בשליש הראשון. נכון, לא, הבעיה הייתה שפתאום מודרנה אמרה, ארגון הבריאות העולמי אמר, אל תתחסנו בחיסון של מודרנה, והיום גם שמעתי שהם שוקלים גם להכניס את פייזר לתוך המשוואה הזאת, אז אתה יודע, פתאום אתה עומד ואתה לא יודע למה להקשיב. כשאתה מקבל כל כך הרבה נתונים שונים. טוב, חלק מהדברים שאנחנו גם לא יודעים בדיוק מה יקרה, כן יהיה סגר, לא יהיה סגר, יימשך, לא יימשך. יש לנו שר חקלאות. שר חקלאות. בטוח משוואת, שר חקלאות. אתה רואה? איזה עיתוי. אז אנחנו רוצים להגיד שלום לשר, אלון שוסטר, שר חקלאות. מכחול לבן, שלום לך. שלום חברים, שלום שרון, שלום אורי, חג אילנות שמח.
האילנות שנותנים לנו מזון וצל ומשפרים את האקלים ואת יציבות הקרקע. ומי ייתן לנו... גם חומרי גלם, כבוד. מי ייתן לנו בסופו של דבר תשובה אם יהיה סגר או לא יהיה סגר, תגיד. אם יאריך אותו. כן. טוב, הנה אנחנו כאן כדי להגיד שאם יהיה שוויון בסגר, אז אנחנו נבחן מה סוג הסגר. אני מניח שאנחנו נמצאים לקראת סוף התחלת הרגע הקשה במאבק במחלה. אנחנו עוד הרבה חודשים נצטרך להיאבק ולמצוא את האיזון הנכון בין הבריאות, הכלכלה ואמון הציבור. ואני רוצה לומר שאנחנו ברגע מאוד חשוב שבו אנחנו נאבקים על אמון הציבור, על שוויון בנטל הקורונה, ואני מאוד מקווה שהניסיון של הרגע האחרון לתחמן בכנסת את ההחלטה שבעצם כאילו אמרה בוא נתקדם, כך אמר זוהר. אבל תגיד לי אתה, מה אתה חושב? יושב ראש הכנסת אמר לא נתקדם היום. שנייה, השר שוסטר. אני מקווה שזה ייגמר היום. השר שוסטר, מה אתה חושב, בסדר? כשאתה מסתכל על המספרים, ואתה מסתכל על הנתונים, ואתה שומע את הרופאים, שמענו זה אתה, את אחד הרופא בכיר בשערי צדק. מה אתה חושב? צריך סגר, המשך סגר, או לא צריך המשך סגר? תראו, קודם כל נתחיל מזה שמה שקורה כרגע זה פייק סגר. במקומות שבהם המחלה משתוללת ורמת ההתחסנות היא נמוכה יחסית, האכיפה היא גם נמוכה יותר. ולכן אנחנו תובעים את אלבונה של אותה ממשלה שהחליטה לפני חודשיים פלוס להגדיל את הכנסות, להגביר את האכיפה, לסגור מוסדות שפוגעים בעזות מצח בשלטון החוק, להעביר אותה בכנסת היום. אפשר היום לגמור את הכל, והממשלה היום יכולה להחליט על המשך הצעדים. אבל לא אני צעדים, אגב, אני רוצה... זה לא משהו חדש, הדברים שאתה מתאר. אותם דברים היו גם בסגר הקודם וגם בסגר הראשון, ואתם נמצאים בממשלה לכל אורך הדרך. למה עכשיו אתם מתעוררים להתווכח? לא להתווכח, אלא להשקיע בעניין הזה ולהגיד, זה הקו האדום שלנו, למה זה לא היה קודם לכן? אני אומר לך בדיוק, אנחנו נמצאים בסגר שלישי, קשה, מתיש, גם את בעלי העסקים, את המובטלים, ואת כל בני האדם שנמצאים בבית, בעיקר עם ילדים ועם אנשים מבוגרים, אנחנו לא מוכנים יותר לסיטואציה שבה לא יהיה שוויון בסגר, שוויון בנטל על הבריאות של כולנו. אבל מה קרה עכשיו? עכשיו זה בגלל שהבחירות באופן? מה שקרה עכשיו שהגענו, הגענו עד לקצה. הגענו עד לקצה. הגענו למצב שבו כולנו רצינו שכעבור שבועיים סגר, נצא, ואוקיי, הפרות הסגר יישארו מאחורינו. זה לא נשאר. החוצפה של מנהיגי הציבור בחלקם, באותם ערים שבהם התחלואה היא גבוהה, עולה שחקים, ואנחנו אומרים, עד כאן. אני שמח שרכיבים בתוך הליכוד הבינו שהם צריכים לחזור לדרך הישר, ואני מקווה שבכוחות משותפים, מקצה לקצה, פה אין ימין ושמאל, יש רק שמירה על בריאות הציבור. היום צריך לגמור את החוק, את חוק השוויון בנטל הקורונה, ובהמשך לקבל את ההחלטות הנכונות. אגב, הן לא פשוטות. לגבי ההמשך, אני רוצה להזכיר לכם, שהאיום הבריאותי הוא לא רק האיום בעין על מחלות ועל מוות, אלא גם איום עתידי בגין דיכאון, בגין השמנה, בגין אובדן שנות לימוד, בגין אי הליכה לטיפולים רפואיים, וכל יום של סגר יש לו משמעות עתידית באובדן שנות חיים. רגע, ואם זה לא קורה היום, אם אין את העניין הזה של הכנסות, אתם מתנגדים לסגר, למרות שברור לכם שהתנגדות לסגר היא התנגדות למשרד הבריאות ולנתונים שיש למשרד הבריאות להציג ולבתי החולים. כחול לבן בעד הבריאות, כחול לבן בעד הכלכלה ובעד אמון הציבור. אבל נגד אנחנו סגר. אנחנו לא ניתן ששלטון החוק יהיה למשיסאורי. לא נסכים יותר שעזות המצח תשלוט במדינת ישראל, ואנחנו נוביל בכוחות משותפים את המדינה שלנו ואת הממשלה אל עבר חוף מבטחים של שמירת החוק, קודם כל, ושמירת הבריאות. ולכן, יעבור החוק, הוא יכול לעבור בתוך 3 שעות מרגע זה,
ואולי פחות אפילו, ולאחר מכן הממשלה תשמח להתכנס ולקבל את ההחלטות הראויות על פי המלצות הדרג המקצועי ואמות המידה הציבוריות הרחבות של השרים. כבוד השר, אתה מדבר על אמון הציבור ואתה מזכיר את זה מספר פעמים. אנחנו כבר שנה נמצאים בתוך הסיפור של הקורונה, אנחנו רואים את המספרים בסקרים למפלגה שלך. נראה שאת האמון הזה כבר איבדתם כי לא עשיתם את הדברים האלה קודם לכן. קודם כל, לא מדובר פה על אמון במפלגה כזאת או אחרת. אמון הציבור הוא בשלטון החוק. האמון ברשות המבצעת, ברשות המחוקקת, ואנחנו עומדים על כך שהאינטרס העליון הוא לא מפלגה כזאת או אחרת, לא מנהיג כזה או אחר. הממשלה היא לא של בנימין נתניהו, גם לא של בנימין גנץ, היא של כולנו, ואנחנו איננו מסתכלים, כאשר מקבלים החלטות בתחום בריאות, בתחום כלכלה, בתחום השפיות הציבורית וחוסן הציבור לעת מגפה, לא מסתכלים על פוליטיקה, מסתכלים על מה ראוי כדי לעמוד בחודשים הבאים בתחום הבריאותי ובשנים הבאות בתחום הכלכלי. אני קורא לליכוד להתעשת, להפסיק עם התחמונים, ויושב ראש הכנסת יתכבד ויזמן את המליאה. אתה נשאר בכחול לבן, נכון? אין נכון לעכשיו איזה מסע ומתן כזה או אחר, מנסיון למצוא לעצמך איזשהו תוואי אחר כדי להישאר בכנסת הבאה? חד משמעי, הערכים שלי הובילו להקים את הממשלה למען העם במצוקה קשה. אוקיי. תודה רבה. בדיוק הזמן לסיים, כן? בדיוק שלנו להגיד שם. אבל תודה רבה לשר שוסטר, כמובן חג שמח, ט"ו בשבט, בסדר, שר החקלאות. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לסיפור קשה באונס קבוצתי באשקלון. שלום לך, ורד פרמן. כן, שלום לכם. אז אנחנו מדברים על האונס הקבוצתי שרק אתמול, כן. שלושה שבועות לאחר שהוגש כתב האישום הזה, הותר לפרסום, ולמה? אנחנו מדברים על כך שבתי המשפט שדנו גם במעמד מעצר אותם נאשמים היום, אנחנו רואים את התמונות שלהם בדיוק, כן. בתי המשפט שוב ושוב בעצם קיבלו את הטענות שלהם, והטילו צווי איסור פרסום חוזרים ונשנים על זהותם של אותם חמשת בחורים שאנחנו רואים אותם כאן על המסך, רובם תושבי אשקלון ואחד מהם תושב אפולה. אנחנו מדברים על כך, על שלושה אירועים שונים שבעצם מייחסים למרבית הנאשמים בתיק הזה, בעצם אחד מרכזי שבהם חמישתם השתתפו, שזה בעצם האונס הקבוצתי בהובלתו של הנאשם המרכזי אהרון משה זינו, שהוא בעצם יצר את הקשר הראשוני עם אותה נערה שהייתה כבת 17, ולאחר מכן היו אירועים נוספים שבהם נכחו ארבעה מתוך החמישה, ועוד אירוע נוסף שבו בעצם השתתף, בעצם ביצע את המעשים, אותו אהרון משה זינו, והם שוב ושוב כאמור קיבלו את מבוקשם, ובתי המשפט תירו שלא לפרסם את זהותם. במעמד כתב האישום ביקשה הפרקליטות להתיר את פרסום זהותם, הם ניסו ככה באמת להילחם בכך, הגיעו עד בית המשפט העליון, עד שבית המשפט העליון אמר להם לאורכי דינם, כדאי שתמשכו את הבקשה הזאת, וזה מה שהם עשו, ולכן בעצם אתמול הותרו הפרטים לפרסום, כולל בעצם לא כתב האישום, אלא פרפרזה מתוך כתב האישום, ואנחנו רואים את זה לא פעם ולא פעמיים, שחשודים בעבירות מין חמורות מאוד, שבעצם גם מגיעים לכדי כתב אישום, עד שבתי המשפט, עד שבעצם מותרים לפרסם, מתירים לפרסם את הזהות שלהם, לוקח הרבה זמן. זה גם איזשהו סוג של עינוי דין לאותה נפגעת, שלא מקבלת את ההכרה שלה, ובעקבות פרסום התמונות שלהם והשמות שלהם, בהחלט יש סערה ברשתות, הרבה מאוד תמיכה שהנפגעת מקבלת, גם אפשר לשלוח לה מכתבים באמצעות מרכז הסיוע תאיר בשפלה, וגם בעצם ככה אנחנו רואים אולי באמת איזשהו חיזוק גם לבתי המשפט בעניין הזה. אני רק אגיד במילה אחת, היום גם בית משפט השלום לא, בירושלים לא התיר לפרסם את זהותו של הפסיכולוג, החשוד בעבירות מין, כבר יש שם שתי מתלוננות בתיק הזה, ואולי אנחנו הגשנו בקשה בין האנשים, בין הכתבים שהגשנו בקשה להתיר לפרסם את זהותו של הפסיכולוג. אני מקווה שאולי בית משפט המחוזי בירושלים יתיר מחר לפרסם את זהותו של הפסיכולוג. לא ברור. ברד, תודה רבה. תודה לך על הדברים האלה. טוב, הנושא הבא שלנו הריאלי בחיפה. הסיפור של ההרצאה שנמנעה שם, או היה ניסיון למנוע אותה, בסופו של דבר התקיים היום שימוע, אין החלטה בעניין של השימוע, האם להעניש בצורה כזאת או אחרת. מי שניסה למנוע אותה זה שר החינוך, כן? נכון. השר גלנט. כן, אנחנו רוצים לדבר עם עמרם מצנע, שהוא גם אלוף במילואים, ראש העיר לשעבר, כמובן יושב ראש מפלגת העבודה, וגם בוגר הריאלי. שלום, שלום אדוני, מה שלומך? שלום וברכה.
טוב. תזכיר גם שהייתי יושב ראש הוועדה הממונה בירוחם. אוקיי, נכון, מסכים איתך, חשוב מאוד. הוספת ו... כל כך הרבה טייטלים, זה פשוט הרבה זמן. זה קשה עם כל הרשימה הזאת, תשמע. טוב, בוא מילה או שתיים עקרוניות, בסדר, על המצב שנוצר שם בפנימייה הצבאית של הריאלי בחיפה. מה בדיוק דעתך בעניין הזה? תראה, ברמה העקרונית, אני חושב שהאיסור להביע דעות, גם אם דעות לא מקובלות, או דעות שהן נמצאות בקצוות של המערכת הציבורית שלנו, האיסור הזה, אין לו מקום בחברה דמוקרטית. בטח כשאתה בא בפני תלמידים בתיכון לקראת גיוס, י' א' או י' ב', וצריך בעצם לתת להם מגוון דעות שונות. ולכן כל הרעיון הזה שהתחיל עוד משרי חינוך קודמים, אני חושב שהשר בנט, ועכשיו השר יואב גלנט, שגם ללא שום סמכות דרך אגב, מזמן לשימוע, אבל מה, ומה הוא יעשה בדיוק עם זה? הדרך... תגיד, אבל אין שום רגולציה בעניין הזה, שום פיקוח, איזושהי אפשרות כזאת או אחרת להסתכל על הדברים ולהביע דעה גם של הצד השני? בוודאי, קודם כל יש רגולציה. כשהייתי יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, היה מקרה של אדם ורטה מטבעון, שהודח ממשרתו מאחר והביע כמה דעות חורגות מהקונסנזוס, נקרא לזה כך. והתקיים דיון, ובעקבות הדיון הזה פרסם משרד החינוך דאז, בראשותו של שי פירון, פרסם נוהלים שבהם כן, רצוי, אפשר, כדאי להביע דעות, להביא דעות מגוונות כמובן. אפילו המורים, לא רק מרצים מהחוץ, יכולים ורשאים ואולי חייבים להביא בפני התלמידים את הנושאים השונים במחלוקת. אתה יודע, אם נאסור על שיח בנושאים פוליטיים, ציבוריים, בכיתה, אז על מה הם ידברו? על ההיסטוריה, על העתיד? ההווה שלנו רצוף בוויכוחים קשים ומרים כמעט בכל נושא. ולכן אני חושב, אני לא מסכים עם דעותיו של חגי, מנכ״ל בצלם, אבל ישמעו אותו בוודאי. דרך אגב, המעניין הוא שקראתי לפני כמה ימים בעיתון הארץ כתבה של עיתונאית נווה דרומי, שהיא ימנית, והביאו אותה לאותו מפגש כמשקל נגד. והיא כתבה אחרי הפגישה הזו, ועודדה מאוד להזמין את חגי אלעד למין הרצאות כאלה. היא בעצמה מספרת על פרופסור שלימד אותה כשהייתה סטודנטית, שהיה שמאלן מאוד, ודווקא בגלל שהיא שמעה אותו, הפכה להיות ימנית. אבל העניין שהוויכוחים האלה, כל שנה בערך, אנחנו שומעים סיפור דומה לזה, בכל פעם יש בית ספר אחר שאוסר את זה, הפעם גם שר החינוך בעצמו יתערב. השאלה אם אין דרך, כמו שאורי אמר מקודש, שתהיה איזושהי רגולציה, ובאמת יחליטו שזה מה שעושים, שכן יפתחו את השיח הזה, כן ינהלו אותו, שזה יהיה חלק מהשגרה של ההתנהלות דווקא של אותם חיילים שעתידים להתגייס. שרון, הבעיה היא לא רגולציה, רגולציה יש, אבל בא שר חינוך עם דעות פוליטיות מסוימות, ממקום מסוים, שנאבק גם עכשיו בבחירות, ורוצה, דרך אגב, הוא יודע לו שזה לא יעזור, לא השימוע ולא ההוראות שהוא נותן. בסופו של דבר, מנהלי התיכון הם מאוד עצמאים בתחומים האלה, אבל הוא רוצה לכתוב כותרת ולראות, הנה אני עומד על משמר השמרנות והלאומיות והלאומנות וכל הדברים הללו. אתה חושב שזה באמת העניין? אתה חושב שזה העניין רק לכתוב כותרת? כי אני ראיתי שאחת מהתגובות שלו אומרת שהוא לא מוכן שיקראו לישראל מדינת אפרטייד, הוא לא מוכן שזה מה שישמעו בבתי הספר. אולי הוא חושב שלא מדובר פה במשהו ששומעים גם את הצד השני. כלומר, אתה באמת מאמין שזה רק עניין של כותרת? אני חושב שחלק מהעניין הוא כותרת, אבל תגידי לי, שרון ואורי, ואם הוא לא אוהב שאומרים אפרטייד, גם אני לא חושב שמדינת ישראל היא אפרטייד. אבל אין ספק שיש בעיה שהכיבוש משחית את הציבור הישראלי, וכמובן שיש כמובן תפיסת עולם שונה עם חוקים שונים ביהודה ושומרון, במדינת ישראל עדיין מנסים לשמור על כללים מסוימים. אבל בסופו של דבר, ואם הוא לא ייתן למרצה להגיע ולדבר על אפרטייד, בני ה-18 וה-17 מקשיבים רק למה שהמורים
המורים והפאנלים השונים בבית ספר, הם חשופים לעיתונות, הם חשופים לרדיו, לטלוויזיה, לרחוב, להפגנות. מר מצנע, בסופו של דבר, זאת תהיה החלטה של כל מנהל בית ספר לעשות או לא לעשות אירוע מן הסוג הזה, או שזה איזשהן תקנות אחידות, איזושהי דרך אחת שקובעת באופן כללי מה מותר ומה אסור, וככה פתרנו את הבעיה. יש דרך כזו, ואני אומר עוד פעם, יש חוזר של מנכ״ל משרד החינוך, שהוא בעצם הנייר, הרגולציה המחייבת בתי הספר. אני מכיר בשנים האחרונות כמה מנהלי בתי ספר, גם בחיפה, גם בתל אביב, מקומות אחרים, שפועלים בצורה עצמאית מאוד בתחומים האלה, וזוכים לאמון של הציבור, זוכים לאמון של התלמידים וההורים, ואתה יודע מה, הלוואי שבאמת הייתה למורים ולמנהלים השפעה כל כך דרמטית, דרמטית על התלמידים. היינו, אני חושב, נהנים מחינוך טוב. כן, אולי, כן, אולי, שאלה. אולי שאלה אחת על מצבה של מפלגת העבודה. אתה חושב... שדווקא יש... יש איזושהי התעוררות, כן, התעוררות כן. מסוימת. אתה חושב שיש כן, לה עוד איזושהי תראי, תקווה? כן, תראי, זה ימים אופטימיים. אני חושב שמרב מיכאלי בהחלט מביאה משהו חדש. והמשהו חדש הזה, אני מקווה מאוד שיחזיר את מצביעי מפלגת העבודה. אני יודע שיש לא מעט מתפקדים חדשים שמתפקדים ממש בימים האלו, שכן המשהו החדש הזה אומר די הרבה, ואני מקווה מאוד שהיא תישאר על הגלגל, תעבור את אחוז החסימה, תהיה עם השפעה, ואולי תצמח בעתיד כמפלגה שלא כן. רק הקימה את המדינה, אלא יש לה מסרים, יש לה ספק, מה לומר. אין ספק, מפלגה חשובה עם... ההיסטוריה ארוכה, אני מאוד מודה לך, אמרה מצנע. תודה רבה. תודה רבה לך על הדברים האלה. עכשיו אני רוצה לספר לך שזה די מדהים, שאבא שלי והבן שלי, הקטן, שניהם מאוד אוהבים תוכנית אחת, מאוד, הם מחכים כל השבוע לתוכנית הזאת. זהו זה. וואלה. וואלה. זה לא מפתיע. לא מפתיע, אבל זה מדהים שהיא מצליחה לחבר כל כך הרבה אנשים. זה התוכנית שאפשר להגיד, גדלנו עליה, אבל אנחנו איתה גם היום. כן, וגם גדלים עליה. הדור הבא, ויש להם שיר חדש שהם הוציאו. כן? אז אנחנו רוצים ממש בהקשר הזה לדבר על השיר החדש, עם מי, אם לא, עם אבי קושניר, שיר שבדיוק מדבר על העניין הזה של התרבות. שלום, אבי. אהלן, מה שלומכם? בסדר גמור, אז מה, החלטתם לעלות על בריקדות ולהביע מחאה? זה הרעיון מאחורי השיר? לא, זה ממש לא שיר מחאתי, זה סתם שיר עצוב. כן, אז בוא נשמע באמת קטע מהשיר, וככה שגם מי שמאזין לנו עכשיו ומסתכל יבין על מה מדובר, הנה. ביטחון זה חשוב, תחבורה זה חשוב, וחינוך ובשם השם דת. ורק לתרבות יש בקושי מקום בשורה האחרונה בצד. תראה מה עשו מאיתנו, איך למדנו לחיות בלי תרבות, סתם ככה מבלי שהרגשנו. תראה איך למדנו למות. האמת שהשיר מקסים ממש, אני שמעתי את כולו, ומה שהכי בלט לי זה מצד אחד המילים מאוד מאוד חזקות, ויש בהם, אפילו שאתה אומר שזה לא מחאה, יש בהם איזושהי בעיטה, ומצד שני המוזיקה כזאת היא כאילו עוד יותר בועטת קדימה. שנסון צרפתי. בדיוק, הכל כזה נורא נינוח וכאילו בשלווה, וזה אומר, חבר'ה, מה איתנו, מה איתנו? לא, זה ממש לא אומר מה איתנו. לא, באמת, זה לא אומר מה איתנו, זה פשוט עצוב נורא. שהתרבות היא שורה אחרונה בצד, זה עצוב, זה פשוט עצוב, זה לא מה איתנו, זה לא... אני לא יודע איך להסביר לך, זה לא עכשיו שיר שאומר, אוי ובוי, מה עשיתם לנו? לא, זה פשוט נורא עצוב, ההתרגלות הזאת, שאין קונצרטים ואין תיאטרון, ודרך אגב, סתם... פרט טריוויה קטן, מדינת ישראל, מי שאני נהייתי שחקן, 1981, עד היום מקום ראשון בעולם בצפייה בתיאטרון. זאת אומרת, זה עצוב לא רק לשחקנים, זה עצוב גם לקהל, זה עצוב גם לכל החנויות מתחת לתיאטראות. אני שחקן בית לסין, וערב ערב שהעולם מלא, כל המסעדות מתחת ונהגי המוניות וכו' וכו', זה הפרנסה. אבל אנחנו לא מדברים על זה.
בכלל לא. זה נורא עצוב שזה, התרגלנו שזה בסדר ככה. זה הכל. אתה יודע, ואני רוצה לשאול אותך, למה אתה חושב שזה קורה לכם? אתם בעצמכם בשיר אומרים, תראו, הביטחון חשוב, הכל חשוב, אנחנו נדחקים החוצה. אתה יודע למה? למה אתם נדחקים? מה קרה פה? זה לא קורה לנו, אבל זה בדיוק הבעיה בשיח. זה לא קורה לנו. זה קורה למקום הזה שקוראים לו מדינת ישראל. למה לנו? זה קורה לקהל, לא רק לשחקן, לא רק לפועל הבמה, לא רק לזמר, לא רק לצייר, לא רק לרקדן, לא רק לנגן, זה קורה לקהל, זה קורה לכולם, זה לא קורה לנו, זה לא, זה קורה למדינה הזאת, זה עצוב, זה געגוע לנורמליות. לגמרי. אני מבין שכתוכנית טלוויזיה צריך פה עכשיו לייצר איזו שריפה קטנה, אבל זה לא, זה קורה לכולם, זה קורה גם לך. אתה יודע שלא. אתה לא יכול לבוא לראות, לא, אבל אני חושב את הצגה. אנחנו דווקא בוחים על העניין הזה, אנחנו דווקא בוחים על זה לעתים קרובות, אורי ואני, ובאמת הסיפור הוא שעניין התרבות, כמו שאתה אומר, היא מכילה בתוכה הרבה מאוד עסקים נוספים שנמצאים בעניין הזה. כלומר, כשמדברים על התרבות, אנשים חושבים אוטומטית, נניח עליך, על הדמויות המוכרות שעומדות על הבמה ומזהים אותם, אבל יש עוד הרבה מאוד אנשים שנמצאים מאחורי הקלעים. אני בסדר, אנחנו עובדים בזה וזה ומתפרנסים, ברוך השם. לא, אני אומרת, יש הרבה מאוד אנשים שנמצאים מאחורי הקלעים, והם נמצאים במצב מאוד קשה. כן, אבל שוב, זה לא התיאטרון, זה המוזיקה והתיאטרון והמוזיאון, כל מה שקוראים לו תרבות, וזה לא קרה לתרבות, זה קרה לכולם, לכל מדינת ישראל. העצב הגדול זה שזה נראה שזה לא כל כך אכפת. אני נורא שמח, אגב, שהליגה בכדורגל עובדת, כי באמת, קבוצות יקרסו אם לא. כדורגל רואים פחות מתיאטרון בארץ, רק אומר. כן. אורי לא נעלב. לא, לא, לא. תגיד, בסופו של דבר, למי אתם פונים בשיר הזה? אתם מביאים את הכאב של עצמכם, אבל יש גם פנייה, יש גם איזושהי בקשה, יש גם איזושהי דרישה בשיר הזה. לא, אין שום דרישה. יש רק, בוא תראה. אני מראה לך משהו קטן, תסתכל. זה הכל, זה עצוב. זה כמו להגיד, אני נורא מתגעגע לנורמליות. להסתובב בלי מסכה. לא לדאוג שמישהו מהמשפחה שלי או מהחברים שלי ידבק בקורונה. זה געגוע לנורמליות. זה כמו תמונת מראה, כמו שאתה אומרת. אתה אמרת שאתם, יש לכם באמת את זה וזה, שהיא מצליחה בצורה מדהימה, זה יפתיע אותך רמת ההצלחה של זה וזה? את יודעת שהגענו, שקראו לנו מכאן 11, הגענו והתחלנו, פשוט התחלנו לעבוד. לא ממש חשבנו לעומק על הצלחות או לא אי הצלחה, אלא איזה חשש מה, כמו שאומרים, חשש קטן, אבל פשוט עשינו. וזה מה שאתה יכול לעשות, לעשות הכי טוב שאתה יודע, אין לו איך לקדם את זה מעבר לזה. אבל זה מאוד מפתיע, התגובות זה נעים שאתה יכול לעשות חצי שעה בשבוע טוב לאנשים, זה הכל. בסוף, זה כל העניין. בוא נדבר רגע על בית ליסין. אפרופו תרבות. נכון. כן. בוא נדבר רגע ברשותך על בית ליסין, 40 שנה. מתוכנן שם מופע. כן, זה מרגש. כן. 40 שנה לבית ליסין. ההצגה הראשונה ששיחקתי באופן מקצועי הייתה בבית ליסין. כולם היו בניי חוץ מנעמי או חופש וצריה. ועכשיו אני, לא עכשיו לא, אבל לפני הקורונה שיחקתי בהצגה שנקראת אבדאללה שוורץ, קומדיה נהדרת שכתב רמי ורד בבית ליסין, וזה מאוד מרגש וזה מוזר נורא, אנחנו עושים סוג של חגיגה שהיא תצולם, בלי קהל, אבל אני חושב שזה חשוב לחגוג את היום הולדת הזאת, זה תיאטרון חשוב ומשפיע בישראל. כן, וגם תשודר, צריך לומר, המופע הזה כן ישודר בכאן 11. טוב, אנחנו מאוד נהנים. ברור. מאוד נהנים, תענוג לדבר איתך, תענוג לראות אותך, ויאללה, שנמשיך, שיהיה רק טוב, שהתרבות תחזור כבר, באמת. לגמרי. תודה. תודה רבה, שיחזור הכל. נכון, להתראות. בוא נסכם שתחזור הנורמליות. יאללה, הלכנו על זה. תודה רבה. תודה. כמו שהוא אמר, תמונת מראה, זה מה שהוא רוצה, אנחנו מציגים, זה בסדר. טוב, תראה, אנחנו יוצאים להפסקה, ואתה יודע מי יהיה פה אחרי? מי? הצ'ייסר. מלא. מיד. מלא. טוב. התחזית בחסות. ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי. דולצ'י דיווני וקלוס בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי.
התחזית בחסות. לא כל לייזר הוא ביקיור לייזר, הוכח מחקרית. ביקיור לייזר. דה בוקס ורמבי, בדיזיין סיטי מישור אדומים, חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. הערב אחרי החדשות. בדיוק אחרי החדשות. זהו. ממש אחרי החדשות. אמרו לך ללכת. מה קרה? הולכים, גם אני הולך. הערב בעד כאן נמליץ למפלגות השונות לגייס כוכבים כדי להשתפר בסקרים, ננסה להציל את גלי צהל ונארח כאן את אחת הנשים המצחיקות מישראל, רבקה פאקינג מיכאלי. אם יישאר זמן, נלך כולנו לצלצל באינטרקום של בני בגין, ובניגוד לגדעון סער, נשתדל גם לברוח בזמן. עד כאן הערב. חוץ מזמני יציאת הרכבת, אמרת הכל. רוצה גומיתותים? לא. דוח פיצוצים? לא. רוצה משקטותים? לא. מה הקטע עם הטוטים אותו? מה שאתה אומר? לא ממש אהב טוטים. החיים שלנו טוטים, החיים שלנו טוטים. אני הייתי מביא לפה 4 חבילות של בגלל, לא הייתי צריך להשקיע כל כך הרבה. קרפול קריוקי עם אודי קגן, עונה חדשה. ראשון, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אתם לא טיפוסים של דיור מוגן? בית בכפר בציגה, we live. מסלול לרוח לימי הקורונה. תודה שרון, ברעיון הבא יש לנו יתרון עצום. אנחנו שואלים את השאלות ולא צריכים לענות. זה המזל. זה המזל, תאר לך שאנחנו צריכים לענות. יש איזו תחושה של רגיעה, נכון? מה הסיטואציה הזאת? לא, האמת, קודם כל נגיד שלום. איתי הירמן, הצ'ייסר. אני רק רואה את החולצה שלך ואני נכנסת ללחץ. יש חידה כאילו על החולצה? זה משהו שאני צריכה לפתור? לא. את לא חייבת לפתור, אני אעשה לך את זה מהר. כל מחוג, כל... זה שעון. זה שעון קצת מתוחכם. נכון. לא ניכנס לזה עכשיו, אנחנו דווקא באנו לדבר על דברים שהם לכאורה קצת יותר מתוחכמים. אז בוא נגיד שביום שני יש את המבחן בגרות במתמטיקה, ואתה עולה עם איזושהי סדרה, אפשר לקרוא לזה, או שבעצם ב-VOD של יס ושל הוט אפשר לראות שיעורים שלך, שיעורים טלוויזיוניים. קיצור, אתה מלמד מתמטיקה. לא רק. ככה יצא. ככה יצא. כן. ספר. כן, קודם כל, שני ורבי יש מבחנים לשלוש, ארבע וחמש יחידות כבר במתמטיקה. כבר נכשלתי, כן. לא, לא, זה רק תוספת קטנה. למה זה תמיד קורה לי? כן, זה, אגב, זה מעניין, זה מוצר שהתחלנו לעבוד עליו לפני שנה, אגב, עם חברת אבו תמאירי, חברת הפקה של טלוויזיה ברמה הכי גבוהה שיש בישראל, וגוף שהוא... בעצם מכין תלמידים לבגרויות, אבל אגב, לא רק בגרויות, גם מכיתות זין. אתה יודע מה, בוא נראה קטע. איתי, בוא נראה קטע. בוא נראה קטע ואחר כך נדבר על זה, בסדר? בסדר. משפחת ישראלי יצאה מתל אביב בשעה 8 בבוקר עם הרכב המשפחתי שלה לחופשה באילת. מרחק של כ-350 קילומטר. באיזה שעה יגיעו? אם מהירות נסיעתם היא 70 קמ"ש. איזה מזל שזה רחוק ואני לא רואה, אני לא יכול לענות כי לא ראיתי. מה היתרון של זה? אז אני חושב שדי ראינו פה. אז גם לקחתם דוגמה, את הדוגמה הקלאסית של הרכב שיוצא. נכון. נכון, זה הקלישאה של... זה הקלאסיקה של מבחן למתמטיקה, ממש הקלאסיקה. אם יש שאלה, אבל יש עוד כמובן את כל החומרים שקשורים לבגרויות, ובאמת, קודם כל זה מוצר טלוויזיוני, נמצא ב-VOD, אז בעצם קונים ספרייה ב-29.90, ונחשפים לכל השיעורים, אבל המוצר עצמו, באמת כמו שאפשר לשים לב, מעבר לזה שאני עושה שם קריינות, אז באמת הכל מומחש מאוד יפה בציורים, בין אם זה שלא דרך, אז רואים את הדרך, ו... אם אנחנו מדברים על טריגונומטריה, מילה שמפחידה הרבה אנשים בכל מיני גילאים, אז רואים את הדברים האלה. אני חושב שהדבר שלמשל אני זוכר שהיה לי מאוד מאוד קשה להסתדר איתו כתלמיד, זה למשל אם יש איזשהו מינוס לפני הסוגריים, נכון. עד לסוף הסוגריים אתה כבר לא זוכר, אתה כבר מתבלבל, והדברים האלה מומחשים בצורה מאוד יפה. זאת אומרת, זה לקחת את זה לתחום הטלוויזיוני המקצועני. אבל איזה יתרון יש לזה שמישהו כמוך סלבס, כן, סלב, מעביר שיעור כזה, מה זה עושה לצד השני, לאלה שמקשיבים לשיעור הזה?
אני מקווה שהם יבואו ויקשיבו וישתמשו במוצר הזה, בעיקר כי הוא מוצר טוב, לא רק בגלל שאני שם. אתה חושב שהתקופה הזאת שהילדים לומדים בזום, ואני יודעת מהילדים שלי שזה מאוד מאוד קשה להם, מאוד קשה להם לשמור על הקשב בתוך הזום, וגם המורים, והאינטרנט נופל, ויש רעשים מאחור, ויש רעשים בבית, אתה חושב שמוצר כזה יכול לסייע להם? חד משמעית כן. תראו, קודם כל, מה נחמד בהקלטות או ב-VOD? אפשר ללכת אחורה. המורה לא בורחת, וזה גם, אגב, המורה הפרטי, שמשתמשים בו הרבה, גם הולך בסוף השיעור, חוזר לאיפה שהוא הגיע. וכאן, באמת, זה 30 שקלים לחודש. בוא נגיד, חצי שנה, בשנה, אתה מקבל מוצר שהוא נותן לך את כל השיעורים, יכול להיות שיש גם כמה ילדים בבית, אז בשנה אתה מקבל מחיר של שני שיעורים פרטיים, ואתה יכול ללכת וללמוד את כל החומר, יכולים להיות כמה ילדים בבית, יכולים ללמוד ביחד, לראות, גם ההורים רואים מה הילדים עושים עם הטלוויזיה. לא, אתה צודק, זה נכון, אפשר לראות שוב, אתה אומר, לחזור על הדברים. אנחנו דרך אגב במתמטיקה, תמיד ראינו קדימה, את הדלת, החוצה, אתה יודע, אבל כאלה היינו. אז תשתמשו בטלוויזיה לדברים טובים. גם לתוכניות שלכם, בין השאר. כן. יופי, יופי. תענוג לדבר איתך, כמו תמיד. תודה רבה. תודה רבה. וגם לא נשאלנו שום שאלה קשה. וואו, איזה הנחת רווחה. לא, האמת שרציתי לשאול אותו איך הוא זוכר כל כך הרבה דברים. אולי נקבל פה איזה טיפ, אבל בהזדמנות אחרת. יאללה, יש לנו הרבה הזדמנויות לשאול אותו שאלה. טוב, אנחנו נהיה פה גם מחר, אורי. נכון. חמש, נכון? נכון. עכשיו נאמר שלום לליאת רגב. אליאת, מה שלומך?